מה זה יובל. תגיד מה זה. משוגעים לגמרי, נכון? בבקשה את החובשים שלנו, גבירותיי ורבותיי, את החובשים שלנו במהירות. חובשים בבקשה אל הבמה, תודה. קהל נכבד, תאונות זה חלק מקרקס, לעתים תאונות מתרחשות על הבמה. אנחנו מתנצלים. אתה רופא? אם יש רופא שמוזמן להגיע בבקשה. יש לנו חובשים, תודה. גבירותיי ורבותיי, אנחנו צריכים את החובשים בבקשה אל הבמה, אנחנו מתנצלים, נצטרך לסיים כרגע את המופע. אנחנו מודים לכם, תודה רבה. אתם מתבקשים בבקשה, נא לצאת לאט בשקט מהקרקס. החבר'ה שלנו יטפלו, תודה רבה לכם. להתראות.